ערב טוב אחים ואחיות יקרים, אין זמן להכביר במילים, באתי בכמה משפטים להידבר ולחזק בעניין גריסת ולימוד ספר הזוהר בתקופתנו. נביא כמה דברים מהרמח"ל הקדוש שמדבר בשבח ספר הזוהר. אומר הרמח"ל הקדוש, ואני קורא: מן התיקונים הגדולים שנתקנו בעולם היה ספר הזוהר, כאשר נאמר שבחיו בכמה מקומות ממנו עצמו. ספר הזוהר עצמו, בזמן שהרשב"י הקדוש כתב את ספר הזוהר, הרשב"י כותב ומביא שבחים על הספר עצמו, כן? המחבר, שזה הרשב"י, כותב שבחים גדולים ועצומים על ספר הזוהר ומעלתו בזמן אחרית הימים, בזמן דור משיח, שזה תקופתנו וימינו אנו. בואו נראה. בגין דעתידין ישראל למטעם מילנה דחיי, דאירו היי ספר הזוהר, יפקון בהם מן גלותה ורחמי, כותב הזוהר הקדוש הרשב"י. בגלל שעתידים ישראל איתו מעץ החיים, עץ החיים הוא ספר הזוהר, כך כותב שהוא ספר הזוהר הזה, יצאו בזכותו מהגלות ברחמים. שימו לב אחים ואחיות יקרים, יש לנו מישהו לסמוך עליו בדור הזה יותר מאשר הרשב"י הקדוש, שהוא עצמו קטן לפני אלפי שנים את ספר הזוהר, הוא מבטיח לנו בהבטחה גמורה. שמי שיגרוס וידבק ויקרא בספר הזוהר באחרית הימים, יש לו הבטחה גדולה מהרשב"י, שימו לב, בזכותו יצא מהגלות ברחמים. אחים ואחיות לא צריכים לרוץ, לא למצוא תרופות ולא למצוא עניינים ושטויות וסגולות ובבות. יש לנו כאן הבטחה גמורה מהרשב"י הקדוש, שאומר שמי שיגרוס וילמד הספר הזה בתקופה הזו באחרית הימים, יפקון בהמין גלותה ברחמי, יצא ממנו מהגלות ברחמים. והנה, עם כל זה לא נתגלה הזוהר אלא בזמן הרבה אחרי עשותו, כך כותב הרמח"ל הקדוש, שהזוהר לא נתגלה אלא שנים רבות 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 אחרי זמן עשותו, זאת אומרת אחרי זמן כתיבתו, כי הלא הפעולה הזאת אינה צריכה למצא אלא בזמנה, שכל פעולה יש לה זמן, והזמן של הפעולה של כתיבת ספר הזוהר זה הזמן הזה שבו התגלה ספר הזוהר עצמו. שיברחו, פירוש, אומר הרמח"ל, פירוש, שיברחו ישראל בסוד הזוהר הזה, כי פעולתו אינו אלא בסוף יומיה בדרה דמלכה משיחה. הפעולה שלו, של הספר הזה, היא בסוף הימים בדורו של מלך המשיח. אחים ואחיות יקרים, שימו לב, שני מצוקי העולם, שני הרים גבוהים, מספרים לנו ומבטיחים לנו שהגלות יכולה להיחתך ברחמים בגריסת ספר הזוהר הקדוש. ולא זאת בלבד, אלא מסביר לנו הרמח"ל הקדוש ומבאר שדווקא הפעולה של ספר הזוהר בסוף הימים בדורו של מלך המשיח. אז רבותיי, אחים ואחיות יקרים, קחו את ספר הזוהר, גרסו בו, לימדו בו, וזכו לתרום מאילנה דחיי, מעץ החיים, ולצאת מן הגלות ברחמים. כל צעקת בני ישראל עולה לפניך, מפני